אתם סובלים מחרדה או מניתוק או מדיכאון ואתם כל היום רק חושבים על זה, אתם כל הזמן רק מתעסקים בזה, במה אתם מרגישים ומה קורה. ואתם חושבים שאם אתם תחשבו על זה כל הזמן, אז אתם בטח גם תפתרו את זה, אתם בטח תמצאו איזשהו פתרון. צר לי להודיע לכם, אבל עצם זה שאתם חושבים על זה כל הזמן ומתעסקים בזה כל הזמן, אתם מעמיקים את הבעיה ואתם בכלל לא קרובים לפתרון, אלא להפך אתם מתרחקים מהפתרון. בואו נדבר על זה בסרטון הבא, נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על הדפוס הזה שחוזר הרבה פעמים על עצמו. אנשים שפשוט סובלים מחרדה או מדיכאון או מדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, תחושה של ניתוק, פשוט מתעסקים בבעיה כל היום בראש שלהם, והם בטוחים שאם יחשבו על זה מספיק, הם בסופו של דבר ככה ימצאו את הפתרון או יגיעו לאיזושהי תובנה שתסגור את הכל. והאמת היא שההפך הוא הנכון. ככל שאתם מתעסקים בזה יותר, ככה אתם מעמיקים את הבעיה ומתרחקים מהפתרון. דבר ראשון, חשוב להבין, הידע שלכם מוגבל. זה שתחשבו על זה עוד ועוד ועוד, לא יפתור את זה. גם אני סבלתי מזה, וכמובן שכל היום התעסקתי בזה בצורה מאוד אובססיבית. מה אני מרגישה ומה שתי עכשיו, ואם עכשיו אני מנותקת, ואיך אני רואה עכשיו, איך זה, כל הזמן התעסקתי בזה, ועכשיו אני בחרדה, ועכשיו אני בזה, ומה עכשיו, ומה קורה לי עכשיו, כל הזמן התעסקתי בזה. ולצערי, מה שקרה זה פשוט העמיק את זה יותר ויותר. לצערי, או לשמחתי, כי הודות לזה, היום אני עוזרת לאחרים לצאת מהמצב הזה, ולא להגיע לסבל שאני חוויתי. הבעיה, כשאנחנו כל היום מתעסקים בזה וחושבים על זה, שאנחנו חיים את זה יותר. זה אחד. 2, אנחנו לא נמצא פתרון, מכיוון שהידע שלנו מוגבל. הידע הפיזיולוגי על מה קורה במוח ומה קורה בגוף, ולמה זה נגרם, יש הרבה דברים שמוגבלים. דבר נוסף, אל תנתחו את עצמכם. גם פסיכולוג הולך לפסיכולוג, אוקיי? גם מנתח הכי טוב בעולם הולך מנתח מוח אחר כדי לעשות ניתוח מוח. אל תנתחו את עצמכם. למה? מכיוון שקודם כל אתם מוגבלים, אתם לא יכולים באמת לראות את עצמכם אובייקטיבית. ודבר נוסף והכי חשוב, וזאת הסכנה הממשית, אתם יכולים להגיע למסקנות לא נכונות שיפגעו בכם. לצורך הדוגמה, אנשים שכל היום התעסקו בזה עם עצמם וכל היום חשבו על זה עם עצמם, בסופו של דבר שהם הגיעו אליי, הם כבר הגיעו וסיפרו לי מה הסיבה, והסיבה לא הייתה קשורה. הסיבה היא כי עשו עליי חרם בילדות. כן, אבל למה 15 שנה אחרי זה פתאום אתה מרגיש את הניתוק? איך זה קשור לחרם? זאת אומרת, בן אדם חושב על זה כל היום, בסופו של דבר המוח שלו חייב לתת איזשהו מענה, איזושהי תשובה, אז הוא מוצא את מה שיש לו, וברוב המקרים זו לא התשובה האמיתית, זה לא הדבר הנכון שבאמת קשור לזה. ואז צריך לפרק את הקשר. הבעיה שמאוד קשה לפרק קשר שלא קיים. זאת אומרת, קשה מאוד לבוא ולהוכיח. ההוכחה היחידה שבדרך כלל אני באה ואני אומרת, אוקיי, אבל למה אז לא חווית ניתוק מאז החרם? למה לא 15 שנה הרגשת מנותק? איפה זה היה עד עכשיו? למה עכשיו פתאום זה עלה? עדיין קשה לנתק, כי בעצם קשה לנתק משהו שאין. צריך להבין, זה הקושי. בגלל זה תמיד אני אומרת, אל תתעסקו בזה, אל תבואו עם כל מיני מחשבות וכל מיני מסקנות שהסקתם לבד, כי אחר כך קשה מאוד להפריח אותן. זו הבעיה הגדולה, זה מה שיכול בעצם לעכב טיפול, כי צריך להפריח את המחשבות האלה, וקשה להפריח אותן, מכיוון שצריך להוכיח על משהו שהוא לא קיים, צריך להוכיח על משהו שהוא לא מתקיים, וזה קושי, זה כמו לדוגמה, חייזרים. איך נוכיח שחייזרים לא קיימים? קשה להוכיח שחייזרים לא קיימים, יותר קל אולי להוכיח שחייזרים כן קיימים. או שאנחנו יוצאים לנקודת הנחה שאין חייזרים עד שיוכח שיש. זאת אומרת, איך נוכיח שאין חייזרים? אנחנו לא, אם ניקח אתכם עכשיו למאדים או לא יודעת מה, לכל הכוכבים בשמיים, אז נראה לכם, אין שם חייזרים, אבל עדיין מה יקרה? תגידו לרגע, אבל אולי הם עברו, אולי הם בלתי נראים. זאת אומרת, יש עדיין כל מיני דברים שיכולים להפריח את זה, את הטענה של אין. ולכן להוכיח על משהו שהוא לא נכון, קשה מאוד. צריך תמיד להוכיח שהדבר הזה נכון. וכשאתם באים עם המסקנה הזו, קשה יותר לפרק אותה. ואז מה שקורה, ולפעמים אני רואה את זה, באמת כואב לי הלב על הבן אדם. חודשים ארוכים, הוא סובל. רק בגלל המסקנה הזאת שיש לו בראש, וקודם כל יש לו את הספק. יש לו את הספק שאולי מה שאני אומרת לא נכון. אולי באמת מה שהוא חושב זה נכון. אולי המסקנה שלו היא נכונה. עכשיו גם המסקנה שלו לא מבוססת על שום דבר שקשור למציאות, שום דבר מדעי, שבאמת
בא ומחזק את הטענה שלו. אין לו הוכחות לטענה, אלא זו רק מחשבה שהפכה להיות מסקנה והפכה להיות איזושהי אמת. וזה מצב מאוד מאוד מסוכן, ולכן אני ממליצה לכולם, אל תתעסקו בזה, קודם כל התעסקות בזה מעמיקה בזה. ב', אל תנתחו את עצמכם, אתם לא באמת אובייקטיביים, אתם מוגבלים, ומה שיכול לקרות זה פשוט שאתם תגיעו למסקנות שהן לא נכונות, שפשוט יפגעו בכם ויעקבו לכם את התהליך, ופשוט יעשו לכם יותר רע ויותר גרוע. במקום זה, לא להתעסק בזה, להתעסק בדברים חיוביים, בדברים טובים, ליהנות מהחיים, להיות שם, ולקבל עזרה ממישהו שיעזור לכם, באמת לשבור את הלופ הזה. מה לעשות כדי לצאת מזה? כי קשה להפסיק לחשוב על זה, אני יודעת, אני הייתי שם, אני חוויתי את זה, ואני גם עשיתי מאות תהליכים עם אנשים, אני יודעת כמה זה קשה פשוט להפסיק לחשוב על זה. עם זאת, יש דברים שאפשר לעשות, אני ממליצה בזה לגשת בהקדם למישהו, להתייעץ איתו, לדבר איתו, לטפל בזה נקודתית, כדי באמת לטפל בזה ולפתור את זה, מבלי שאתם יוצרים מסקנות, כי המסקנות האלה אחר כך לפרק אותם, לפעמים לוקח הרבה מאוד זמן, תהליך ארוך, שצריך באמת לפרק את המסקנות של האנשים ולערער עליהם ולפרק אותם, ולצערי זה פשוט מעריך את זמן הטיפול של הבן אדם. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!